היי, אני סליפקי, וברוכים הבאים לחדר שלי, ואנחנו ממשיכים עם הוולוגים כי הגענו ל-40 לייקים, ובואו תכירו את החבר החדש שלי, הארון! זה ארון של 3 מטרים, והרכיבו לי אותו במהלך 5 שעות. הגיעו שני פועלים והם פשוט הרכיבו אותו יום שלם. יש פה זכוכית שחורה שזה סופר מגניב, זה לא הזכוכיות הלבנות הרגילות, היא טיפה כזה... כמו החלונות במכוניות, שהן כזה טיפה כהות, אז זאת זכוכית כזאת. ויש פה מלא בגדים שעוד לא הספקנו להכניס לארון, כי פשוט כל הבגדים של כל המשפחה הם בארון הזה, ולכן זה מלא בגדים של חורף, קיץ וכל ה... חדשות של הכמה ימים האחרונים, אני הולכת היום לחתונה, רוב הסיכויים, אז כנראה שאני גם אצטרך ללכת ולקנות לעצמי נעליים, פשוט לקלף אותי מהבית, כי אני כבר כמה ימים כמעט ולא יוצאת. למרות שדי משעמם לי, כי המחשב שלי לא עושה כלום חוץ מלהראות סרטים, כי רק העכבר שלו עובד, אז כאילו אין לי הרבה מה לעשות. אבל אני בכל זאת די אוהבת לשבת בבית, סוף סוף יש לי כזה טיפה מנוחה. ההורים שלי רעבו טיפה הרבה. אבל אני מניחה ש... כאילו כבר עברו יומיים והיו יומיים לא קלים, אבל אני מניחה שהם שלימו. כאילו זה היה סתם חוסר הבנה טוטלי ביום רע. אז הכל בסדר. וכמו שאמרתי, אני הולכת לקנות נעליים, ולננננננננ, היו לי מלא סידורים בכמה ימים האחרונים מבחינה של סיום שירות. עם הבנק, עם העמותה, עם עמותת החיילים וזה, והם שוב פעם עשו איזו תקלה ו... לא כל החודשים שלי נספרו במערכת, זה היה פשוט מטומטם, וכמו תמיד, פשוט הם עובדים מהתחת. סליחה שאני אומרת את זה, אבל לרוב זה ככה. ואני מקווה שהם באמת יתקנו את התקלה, כי נורא דאגתי אתמול. אז זהו, בעיקרון הכל כבר מסתדר לי לאט לאט. מן הסתם שהתקופה הזאת היא לחוצה, כי זה רק הסיום וזאת התחלה, והנה אגב, הכלב שלי. כלב שלי מתגרד, צ'קי, צ'קי, מוי, כן. אז בקיצר, אני נשארת אופטימית, במיוחד שיש לי אתכם, ואתם תומכים בי בצורה מטורפת, כאילו, כשקראתי את מה שרשמתם לי, אמרתי, וואו, יש לי את הצופים הכי מדהימים בעולם, כי הם תומכים, והם רושמים, והם אוהבים אותי, ואני נורא דאגתי כשהעליתי את הסרטון הקודם, כי אמרתי, וואו, הם לא, הם... כי זה פחות כיף לראות לדעתי סרטונים כאלה בלי עריכה וזה, ושאני אומרת כל הזמן אבל אתם עדיין מסתכלים ואתם עדיין שמחים ואתם עדיין איתי, אז אני נורא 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 מודה לכם. אני מקווה שהסרטון הזה יגיע, אני כל הזמן מעלה את הרף, כי אני יודעת שאנחנו נצליח ביחד. אני מקווה שהסרטון הזה יגיע ל-50 לייקים הפעם, ואת הסרטון הבא אני אעלה מיד, אני אשתדל הכי מיד שיש, אחרי ש... אני פשוט אצלם עוד ולוג אחרי שנשיג 50 לייקים, אפילו אם זה יהיה היום, זאת אומרת, אם אני הולכת לחתונה, או אם אני לא הולכת לחתונה, ואם אני רואה בכל זאת שהגענו ל-50 לייקים כבר היום, אז אתם מקבלים עוד סרטון היום, וזה דווקא כיף, זה כאילו נורא כיף, כי אני רואה את, את הנתינה שלכם, ואז אני נותנת, ואז אנחנו פשוט מנהלים פה רומן. אז אני נורא אוהבת אתכם, ותמשיכו לתמוך בי, ואני אמשיך לעדכן אתכם במצבי. אז תודה שאתם מסתכלים, ושיהיה לכם יום טוב ושבוע נהדר, ונשתמע! ביי ביי!